היום גם לחנוך, גם לייסד, גם להרים כוסית לקראת חג הפסח, המקום הנפלא הזה של אנשים נפלאים ומופלאים. קודם כל, הפרומו, כתבת פרומו, אז אני הולך עם הפרומו. פרד. שנייה, אמרת פרומו, פרומו. אתה לא עשית מופו, עשית פרומו. אז זהו. פרדי, אני רוצה להגיד לכם, קודם כל, תדעו לכם, לא מכיר הרבה אנשים עם ערכים בישרות דרך ואדם עם לב ענק כמו. עכשיו, מפה, אחרי שהוא אדם כזה ענק, תבינו כמה הוא איש מקצוע, מקצועי, זה כולם יודעים, אתם מכירים אותו. ומור, אותם תכונות נפלאות, אתם רואים שיש בה את האצילות, את העדינות, יש בה מה שהתורה אומרת על אנשים. חוכמת לב. היא משלבת את האינטליגנציה הרגשית שלה כאן. היא גם אשת מקצוע, אני זוכר אותה מאצלנו, מחוף אשקלון, מהוועדה. והאדיבות והמסירות והחביבות והנחישות והמקצועיות, אז זה שילוב מאוד מאוד יפה. אני רק מנחה עכשיו, אני עוד לא מדבר. אז לפני שאנחנו, וקודם כל המשפחה היקרה, באמת אתם באים מבתים נפלאים. ואין ספק שזה המקום הזה, בית השם, אתם מביאים את כל הערכים הנפלאים שלכם עם המקצועיות ואתם תצליחו. אז לפני שאתה תדבר, יש לנו פה ידיד משותף ויקר, איש אהוב, איש חביב, ואני אומר לך, מספיק מילה אחת שלו, ברכה אחת שלו, ותראה איך היא, איך היא עושה פירות ופרי פירות. ידידי ישר, בבקשה. טוב, ישר כוח גדול, הרב אביטן, שאני אומר לכם בנשיא הישרות, שאני נמצא עם הרבה גדולי ישראל, פחות ממנו כמובן, בתפקיד שהוא נמצא בו, אבל דרשן, שמקרב את הלבבות, שאוהב את עם ישראל, שרץ ממצווה למצווה, הוא יכול ביום להיות בלוויות, בבריתות, בחתונות בערב, שתפך שם הקדוש ברוך הוא יוסיף עליך כהנה וכהנה, תמשיך לזכות את עם ישראל, וזה באמת הברכה הגדולה שקיבלת פרדי, שזכית שהרב אביטן פה, וכמו שאמר הרב, בתור יזם קטן ואיש קטן, זכיתי באמת לעבוד עם פרדי, וזה כל כך כיף לתת עבודה, כמו שאמר הרב אביטן, אנשים כאלה ישרים, שעובדים מלב שלם, נפש חפצה, לעזור, לקדם דברים, ביושרות הכי גבוהה שיכולה להיות. ובאמת, כל אחד שמכיר את זה, יזם, שיודע, שיכול לעזור במשהו לאיזה יהודי שפותח עסק חדש, ומה טוב ומה נעים גם לפתוח את העסק החדש הזה בתקופת חג הפסח, שמדברת על, על, על האביב, על החידוש של כל הצמחים, כל העולם שמתחדש, פרשת הנשיאים שמקריבים קורבן לחנוך את המשרד הזה בעזרת השם, שבאמת הקדוש ברוך הוא יחזק אתכם גם בתורה, בעזרת השם. תזכו גם לזרע של בר קיימא. אני אומר כל הזמן, כמו שהרב אביטן יודע את זה וכל אחד יודע את זה, שבתקופות הקודמות חז"ל אמרו, התנא אומר, יעשה אדם תורתו קבע ועבודתו ארעי. בדור שלנו קצת הפוך, אנשים עושים את העבודה קבע והתורה ככה על הזמן גונבים פה ושם. זאת אומרת, אנחנו מברכים את המקום הזה, שתורתו תהיה קבע, שכל ברכה שבא לכם בעבודה, לדעת שזה מיתו יתברך, כל כסף שמגיע, כל מה שנכנס, לדעת שיש את הקדוש ברוך הוא שמכוון את הדברים, ויחד עם כל העבודה וכל הדברים הגשמיים שבאים על האדם, לפעמים קצת מנסים ככה לשחרר אותו, לשכוח, לזכור את השם, להכניס תורה, להכניס בבית דברים טובים בעזרת השם, תראה נחת בעזרת השם, ברכה והצלחה, וכל הקהל יקדש. עכשיו אני מאוד מתרגש להזמין את הידיד ואח והחבר שלנו היקר, מי שמגיע לו כל הברכות, זה פרדי, בבקשה. אני לא יודע לדבר כמוך. אתה יודע לעבוד יותר טוב איתן. אני יודע לחשוב קצת. קודם כל באמת תודה רבה לכולכם שהתכבדתם כאן, מכבד אותנו. המעמד המכובד הזה, אני אישית מאוד מאוד מתרגש, ויש לזה הרבה זכויות. חג פסח המבשר את בואו של האביב, הוא חג של התחדשות, חג בו צוברים אנרגיות חדשות וכוחות מחודשים.
וחג שהוא הזמן המתאים ביותר לחדש קשרים אישיים ולחזק את הקיימים. פתיחת עסק חדש זה דבר מרגש ממש. ההתחלה לפעמים קצת מסובכת, אך אני בטוח שיחד נרחיק לכת. נחצה גבולות, נגשים עוד חלום, שבסוף ננצח על כל התזמורת. כל יום שעובר אנו לומדים להעריך יותר את ההשקעה הגדולה שבכל יום עבודה. את נתיבי הדרך המשתנים מפרויקט לפרויקט ומוועדה לוועדה, ואת עולמו השונה של כל לקוח שהופך במהרה להיות חלק מהמשפחה. לעסק הזה לא היה זכות קיום אילולא אתם וכוחותינו היקרים שסומכים עלינו שננתב עבורכם את הדרך להצלחה המשותפת הזאת. בהזדמנות זו מאחל לנו המון הצלחה, שבמשרד החדש יהיה לנו המון עבודה, שנזכה לעוד לקוחות חדשים ונחדש קשרים עם הישנים. מאחל שבעסק הזה תשרה תמיד ברכה ושפע ופרנסה, שהתחלה זו תביא לחיינו הרבה מזל והצלחה, ושתחול עליו ברכת האלוקים. לך נועה, איפה נועה שלנו? לך נועה אומר שמהר מאוד גילית את העובדה שהצלחה במשרד שכזה מצריכה עבודה די קשה, עצמאית וראש גדול, ועל כך אנו מלאים הערכה ורוצים להודות לך על ההירתמות וההשקעה במשרד, על המהירות התגובה, על העיינות ועל הרצון שלך ללמוד, להשקיע ולהתמקצע בתחום. אנו סמוכים ובטוחים בהמשך הצלחתך, שלך בהצלחה באופן אישי. ואני אסכם איך לא, עם הכרת תודה ענקית לך, מור אשתי היקרה. אין בפי מספיק מילים להודות. את אישה גדולה עם נשמה ענקית וטהורה, על כל מה שעשית ועדיין עושה למעננו ולמען הצלחת העסק והמשפחה לכל אורך התקופה האחרונה. מי ייתן וכמו הצמיחה המתחילה במשרד זה, כך תהיה לנו צמיחה אישית ומקצועית, ונזכה לצבור כוחות מחודשים ולהגשים את כל חלומותינו הכמוסים. אמן. לכם אורחים נכבדים שהגעתם לכבד אותנו במעמד זה, אנו מאחלים חג פסח שמח מכולנו ממשפחת פרומו. תודה. זה בכתובים, אבל יש לי גם איזושהי תודה אישית, אני חייב להגיד את זה, זה לחברת אגרומטל, שהם באמת באמת, קל בצימון, ואמיר בצימון, הבעלים של החברה, אגרומטל פרויקטים בעם. מהרגע הראשון שאני סיימתי את העבודה, מיד קלטו אותי אליהם בזרועות פתוחות, בלי סוס, נתנו לי עוגן, נתנו לי חשיבה נכונה, ואני כל כך גאה להיות איתכם, ללוות אתכם, ואני לעולם לא אעזוב אתכם, ותמיד יהיה אתכם כדי להצליח יחד איתכם, כי אתם אנשים טובים וענקים, ואין כמוכם אנשים מלא ונשמה, ומלא ותקור. אתם מבינים מה זה? להגיד תודה, זה לא מובן מאליו, להכיר טובה, להכיר תודה. אני רוצה לברך אותך בברכה אחת, הזכיר אייל ידידי, שזה הזמן שמברכים את ברכת האילנות. ברכת האילנות היא ברכה שמברכים שלא חיסר בעולמו כלום, הוא ברא בו בריאות טובות ואילנות טובות לענות בהם בני אדם. פרדי ומור, לצוות שאיתכם, אתם בריאות טובות. ממכם יכולים לענות כל בני אדם. אתם עכשיו, כפי שנקרא בשיר השירים, הניצנים נראו בארץ. הניצנים מתחילים ללוות, לצמוח, ובעזרת השם, את הזמיר, הזמרה, השירה, השמחה, תלווה אתכם בכל הדרך שלכם, תראו ברכה עד בלי די, תמצאו חן ושכל טוב בעיני אלוקים ואדם, כל אשר תעשו, תשכילו ותצליחו, ויהי אדוני את יוסף ואיש מצליח, ויהי דוד אוכלך משכיל ואדוני אמו, יצב השם אתכם את הברכה בכל מעשה ידיכם, וכל אשר תעשו, תשכילו ותצליחו. אמן. פסח, קשה ושמח. אמן.